מה עם שלום בנות? מה שלומכן? איך ישנתם? מה זו החוצפה הזאת? גשי למנהל מיד. למה מה הוא יעשה לי? יביא לי סוכריה? שבי מיד לפני שיעשה לך איסור. אתחיל בכמה הודעות. בשבוע הבא יתקיימו מספר מבחנים. בשבוע הראשון יתקיים מבחן במתמטיקה, יום לאחר מכן מבחן בתושבע, וביום חמישי יתקיים מבחן במחשבת ישראל. לא לשכוח את התגובה שבקצפת, הגשת מטלות בטימס, הגשת שיעורי בית. מה? אבל יש לא לשכוח שאם את לא עושה גש בטימס, זה נקרא שלא עשית שום עבודה. אבל יש לי עוד חיים אחרי הלימודים, זה לא רק החיים שלי. מה? בתחילת השבוע תתקיים שיחה בנושא העצמה נשית. לאחר מכן נשב במפולשת. נשב, נדבר, נאכל עוגיות משבת זכור. לא לשכוח שמי שרוצה מכתב השתחררות צריכה לגשת אליי, צריכה לגשת לגבית, צריכה לגשת לרויטל, צריכה לגשת לרב, צריכה לגשת לקבל חתימה מצוות חלום. בעצם זה לא בא בחשבון, משיעור חינוך לא משתחררים. לפעמים פשוט נמאס. כל היום מבחנים, עבודות, בא לי לברוח מפה, לעבור לפנימייה. לא רוצה להיות כאן יותר. המזגן לא עובד, וכל היום פורצים לפה אלכוהוליסטים. וגם מה זה הבית כלא הזה? למה אי אפשר לצאת מכאן? טוב בנות, כולן לפתוח בהיסטוריה בעמוד 896. מי רוצה להקריא? עמית? עמית? עמית קומי עמית! עמית קומי עמית! אין קומי. מולי, זה חלום, הכל יהיה בסדר, תחזרי לישון. אני לא צריכה להיות בחדר הזה, תינוקת, היא לא מפסיקה לבכות. אי אפשר לישון בבית הזה. אם אפשר לקרוא לזוהמה, זאת בית. אוף, את כזאת תינוקת, את צריכה שיחליפו לך? פיטר, תפסיקי. למה? כי את אמרת, מואי לא צריכה להיות בחדר של הגדולות. את לא צריכה להיות כאן. אם אני הולכת להענש בגללכן... די, תפסיקו, עוד מעט מיס הניגן תשמע ותעניש את כולנו. תפסיקי להיות כמו בלחץ כל הזמן. זו אשמתך. די, תפסיקו. את יכולה לקרוא לי את הפתק שלך שוב? טוב, בסדר. אוי, לא, הנה זה שוב פעם מתחיל. טוב, אני מנסה לישון עליה, זאת לא אפשרות. בבקשה תשמרו על הבת הקטנה והיפה שלנו. קוראים לה אני. והיא נולדה ב-28 באוקטובר, אנחנו נחזור בקרוב לקחת אותה. השארנו השרשרת עם חצי טליון של לב, והחצי השני אצלנו, כדי שכשנחזור לקחת אותה, היא תדע שיהיה לי שלנו. אוף, החיים שלנו בזבל. עמוק בתוך הזבל. מה זה החיים בזבל? זה אומר שלפעמים פשוט נמאס. נכון, פשוט נמאס. לפעמים פשוט נמאס, לפעמים פשוט נמאס, כל היום רק צעקות, אין ליטוף יש רק מכות, לפעמים נמאס. יש לנו הורים, לכן הבית ספר מתעניין, המורה פה כבאית, היא אפילו לא חוקית, לפעמים נמאס. נעזוב אם נדפק לנו המוח, הצדקה במשוק או לא תחזור, לא נותנים פה דקה אחת לנוח, ושום ויכוח פה לא יעזור, אף אחד לא דואג ולא עוזר לך, אף אחד לא נמצא שם בלילות, אף אחד לא שואל פה מה חסר לך, אף אחד לא מנגב את המאור. אין מה לאכול, סירחון גדול, בטן רעבה, וכבר אין תקווה, קברט דמי,
יפריז, לאחר פה מי יעיז, מי סופר אותך בכלל, שאתה שמיניסט אומלל, לפעמים נמאס. עוד חודש יהיה פה קפיטריה, עליי! היום הייתי במכרז, הם קרובים לחתימה! עוד 10 שנים יש קפיטריה! הוא מבטיח הבטחות, רק בגדר חם, לא מטען שמתרוקן. אוהבות אותך מסתרן, אתם שמיניסטיות, תפסיקו להתלונן, תתבגרו כבר, תדעו למרוד, די! תפסיקו כבר, תתבגרו! לפעמים פשוט נמאס, לפעמים פשוט נמאס, מי סופר אותך בכלל, שאתה שמיניסט אומלל, לפעמים נמאס. לפעמים נמאס. תחפו עליי, אבל הפעם באמת, כן? כל הזמן בורחת, כבר נגמרו לך מנות. בסוף אני לא נשאר ביום שני עד 5. למי אכפת? אני אגיד שלי תסמינים, אני חייבת ללכת. הנה, אל תברחי, אם מי סנגל תתפוס אותך איתה, אני אותך, והיא בחיים לא תסלח אחת היום. הנה שוב פעם תעשי מגזימה. תשמעי את זה. למי בכלל אכפת? העיקר שתעופי מפה. ביי. מה אתן עומדות שם? לכו תנקו את המטבח והאמבטיה לפני הצהריים. ואם לא תנקו כמו שצריך, לא תהיה היום ארוחת צהריים. ואין היום מנה חמה, אתן יודעות. יש! מנה קרה! ועכשיו מה? נעבוד אותך מסניגן. יופי. ואיפה אני? הייתה צריכה ללכת לשירותים. היא הייתה צריכה ללכת לשירותים. יאללה, לכו לעבוד! כפרות שלי, בואו. בנות מתוקות שלי. לכו תשחקו בחצר. ואל תמהרו, שלא תיפלו בטעות במדרגות. נו, מסניגן, איך היה הדייט? אל תשאלי. נו, אתה מתכוונת לשאול? אוקיי, אז איך היה? אמרו לי לעמוד בישיבת שיעור ב', היה קצין בצבא, 1.80 מטר, 3 תפילות ביום, לומד בכל יום שני הכוזרי עם הרב. מפה לשם, לא ציציות בחוץ ואין נעליים. הבחור גר בדירת חדר וחצי עם 3 חתולים ואין סבתא בסלון. לקח אותי לידי בקופיקס ואמר לי, נשלם חצי, טוב שלא הביאו לי מישהו משייפי. נו, נשמע מציאה. אז מתי אתם נפגשים שוב? על איזה מציאה את מדברת? אמרתי לבחור להתפשר על עוד חצי שנה, והוא אמר אוקיי. למה עוד חצי שנה את מתפשרת? יאללה, קלרה, לכי לעבוד. שמע ישראל! אני, מה את עושה שם? לא צפוף לך קצת בפנים? בואי, תצאי החוצה. אני רק... הבנתי אותך. יאללה, קסם שכמוך. בואי, נצא לסיפור. הלו, טלפונים אליי. תורידו גם את החצאיות.
נטלי? נטלי שומעת? שומעת עבור? היי, מה קורה? מצחיקות אלה. לפחות היו מחביאות ממני את הטלפונים. תראי בלק שלי. עשיתי אותו, תוך כדי שדיברתי עם נטלי, שתסדר את המערכות, ובנוסף, סידרתי נציג למעופפות. כל השוטרים, שימו לב, התקבל דיווח על נעדרת מבית העצמות בשם אלי. נראתה לאחרונה לבושה עם צינר משובט, בעלת שיער חום, כלוע בשתי צמות. כל היודע הדבר על מקום הימצא, מתבקש לפנות לתחנה. לקבלת המפקד, כולם מתבקשים לעמוד דום! שלום לכולן, מה שלומכם? המקום הזה מזכיר לי סיפור שאתם בטח לא תרצו לשמוע, ובטח כבר סיפרתי לכם אותו המון פעמים, ובכל הזדמנות שהייתה לי אני אדבר בטון כאילו זו השיחה הכי טובה, איכותית ומשמעותית שתשמעו בחיים שלכם, וזה בטח לא יזיז לכם כלום. טוב, יאללה לעבודה, תמצאו אותה, תמצאו את הכוחות של כל אחת ואחת מכם, ואל תיכנו לתירוצים של חלשים, כי בסוף מה שלא עובד בכוח, עובד ביותר כוח. כן, המפקד! סליחה! ראית אולי ילדה עם סינר משובץ וצמות? כן, היא עברה פה ממש לפני 5 דקות. אז אם היא הייתה פה לפני 5 דקות ופנתה לשם בתאוצה של 5 מטר לשנייה, נעשה כפול האינטגרל של הפונקציה של הדרך ונכפיל בסטטיסטיקה שלה להתנגש בפח. ואז נראה שבעוד 387 שעות בדיוק היא תהיה באולפנה הישנה ותדבר עם מגי. אם את רוצה אני גם יכולה לחשב לך את הנושא שיחה שהם ידברו. על מה מדברת? הנה, אני רואה אותה. היא שם. הלו, ילדה! ישר כוח על ביצוע המשימה. אלי, אנחנו ניקח אותך עכשיו לבית אומנה שממנו ברח. אנחנו יודעים שממש לא טוב לך שם, אבל זה לטובתך האישית. זה מזכיר לי את הסיפור שאני מספר בכל פעם ופעם מחדש. בטח כבר שמעת את הסוף שלו, אבל אני עדיין אספר לך אותו. בענייני הבחירות, על פי תוצאות הסקר האחרון, ניתן לראות כי מפלגתו של אוליבר סמית נחלשת ב2 מנדטים. בעוד... סמית! הסקרים מראים שאתה בירידה. אם אתה רוצה להיבחר, אתה חייב לעשות מהלך גדול. טוב, אני אעשה נאום אחד בירושלים ועוד אחד בתל אביב. לא משהו כזה. אתה צריך לעשות מעשה טוב. אז אני אתרום 2 מיליון שקלים לפתיחת קרן בהדר גנים. לא, זה לא טוב. אתה צריך לעשות מעשה שיגע בלב של האנשים. שיגרום ללב שלהם לרצות לבחור בך. יש לי רעיון, אבל אני לא כל כך בטוחה שתאהב אותו. טוב, אם זה לא רעיון גרוע כמו לפתוח אולפנה בהדר גנים, אני מסכים. תקשיב, אם ילדת אומנה תגור אצלנו למשך שבוע, זה יכול לגרום להמון אנשים לרצות לבחור בך, וככה תוכל להיבחר. מה? כן, אולי זה שבוע אחד של סבל, אבל אני לא חושבת שיש לך ברירה, ואתה בסוף תוכל להיות הנשיא. שיהיה, את אחראית. שלום ילדה, ברוך השם. תוכלי בבקשה לקרוא ברוך השם לאחראית שלך, ברוך השם? למה שאני אעשה את זה? למה הבאת לי מילה במגן? אל תתווכחי, ברוך השם, תקראי לה וזהו. וואלי, איך? אוי, מתוקה שלי. שלום גברת, ברוך השם. את מכירה את הילדה הזו, ברוך השם? אמיר, מתוקה שלי. כמה דאגתי לך. איפה לא חיפשתי אותך? נוף הצופים שלי. חתיכת. עוגת קצפת שלי. עושה לך תעשה משהו. ברוך השם, כמה דאגה. כן, כזו אני אישה טובה וחמה כל כך. תמיד מחפשת איפה לעזור ולתרום לזולת. למשרד שלי. שלום, את יכולה לקרוא למנהלת בבקשה? אני המנהלת, ומה אפשר לעזור? הוועדה ליתומים בעירייה הפנתה אותי אלייך. אוי, כמה נפלא. בואי, תיכנסי. תודה. ברוכה הבאה לביתנו הצנוע והמאושר, שסוף סוף מלא בכל השכבות והגילאים. תודה.
אז איך אמרת שקוראים לך? גרייס. אוי, איזה שם נפלא, איזה שם נפלא. הכל כל כך נפלא אצלנו. אני באתי בקשר ליתומה? אני לא ידעתי, זאת לא הייתה אשמתי. היא שירדה את ככה מהמכבסה כדי שתבריח אותה בתוך הסל כניסה. מי סנגן? אני באתי בקשר ליתומה. אני לא ידעתי, זאת לא הייתה אשמתי. אני רציתי להתקשר למפקח, אבל העדפתי להתקשר למשטרה. אבל סוף טוב, הכל טוב, היא חזרה. מי סנגן? על מה את מדברת? אז מה את רוצה ולמה את פה? אני העוזרת האישית של מר אוליבר סמית. אוליבר סמית? כן, אוליבר סמית. אוליבר סמית המיליונר? לא, המיליארדר. שאלוהים יעזור לי. מר סמית רוצה לארח יתומה שתגור אצלנו במשך השבוע הקרוב. יש לנו מגוון אפשרויות. אני רוצה לדעת בת 9? 9? 10? כן, 10 זה יהיה מצוין. מצטערת, אבל אין לנו כאן ילדה בת 10. רגע, ומה לגבי זאת? אני? כן, לא. אני. אתם לא תרצו את אני. אבל למה לא? כי שתיינית. אני? מה את מדברת שטויות לאני? אני? היית רוצה לבלות את השבוע הקרוב בביתו של מר סמית? מאוד רוצה. מאוד רוצה. חכו רגע, אני לא הולכת לשום מקום. את יכולה לקחת כל יתומה שאת רוצה, חוץ מעני. אבל למה לא? כי יש עונש שמחכה לה, וזה לא אחוזה עם בריחה פה. הפרחחית צריכה לדעת מה המקום שלה. ומה המקום שלה? ובכלל, אני מאוד חוצפנית. מר סמית מאוד אוהב ילדים חוצפניים. אני מניחה שהעונש קשור לעניין המשטרה והכניסה? אל תניחי שום דבר, מותק. את יודעת? מר סמית מאוד מקורב לראש העיר. באמת? כן, והוא רק היום סיפר לי כמה אנשים רצו לקבל את המשרה שלך. אני אשמח מאוד שילדה מקסימה כמו אני תלך לבלות שבוע של כיף. איזה כיף! בואי אני, הלימוזינה מחכה לנו בחוץ. לימוזינה? בחיים לא הייתי בלימוזינה. אחר הצהריים טובים, מסגרי. אחר הצהריים טובים, בואי, נכנסי. בבית מלון? אנחנו נשאר כאן? לא אני, זה ביתו של מר סמית. צהריים טובים כולם. מר סמית כבר הגיע? לא מיס, הטיסה שלו נחתה ב3:30. אנחנו מצפים לו ממש בכל רגע. הכל מסודר ומוכן מיס. גברת פו ודבי הכינו את ארוחת הצהריים. כבד ארבז על מצת סטייק פילה. לצד מחית ירקות שורש עם רותם קמעין. נפלא. ושניצל מבינה. נהדר. ופירות. מהוואלה. מצוין. שרונה, הצאת את המיטות, ניקית את השטיחים ואת הזולה. המיטות מוצאות והשטיחים נקיים, אבל הזולה, אני לא מתקרבת. הריח של הפופקורן עושה לי אלרגיה, ורק מלנקות אותו הפעלתי את הגל הישן כבר פעמיים. מה עם הגל הישן באמת? ארוך כבר תיקן אותו? אמרתי לך, זה מקרה אבוד. טוב, לא משנה. יש לי הודעה חשובה. בואו כולם. בואי. כולם תכירו. זאת אני, והיא תתארח אצלנו למשך השבוע הקרוב. אני, אלה כולם. שלום לכולם. שיקח את המייל שלך מיסט? אני אקבל אותו חזרה. בטח. ועכשיו אני, מה תרצי לעשות קודם? אני אתחיל עם החלונות, ואחר כך עם הרצפה. כך שאם יטפטפו מים... את לא מבינה, את לא תצטרכי לנקות פה. מה? אז איך אני אשלם על המגורים פה? אלי, מתוקה, את אורחת. אצלנו לא מנקים, והכל תמיד מסודר. תמיד אמרו לך שאת כמו כולן, תמיד היית במקום כה אכזרי, אבל תדעי שיש עוד אפשרות אחת, והיא לזכור שהכל פה אפשרי. כל מה שתרצי עוד יתגשם מחר, כל מה שתרצי זה הכי לא מאוחר. אם רק תאמרי, אם תזכרי, שבשבילך הכל פה אפשרי. כל מה שתרצי עוד יתגשם מחר, כל מה שתרצי זה הכי לא מאוחר. אם רק תאמרי, אם תזכרי, שבשבילך הכל פה אפשרי. מה קרה? מה באמת? כל זה בשביל אדם אחד? אף פעם לא הייתי במקום מגניב כזה. בואי תראי.
אצלנו יש לה חדר עם בריכה. וואי, אני מרגישה כמו נסיכה. וגם יש אייפון 12 חדש. מעניין. Good morning, Siri. This is Captain Annie speaking. זו השפית, מניפיק, תראו אותה. יש עוד משהו חוץ מחביתה. יש מרפסת מפוארת, המיטה כבר מסודרת. תודה, אני אומרת. מה את חושבת? אם זה תלוי בי, אני נשארת. כל מה שתרצי עוד יתגשם מחר. כל מה שתרצי זה הכי לא מאוחר. אם רק תאמרי, אם תזכרי שבשבילך הכל פה אפשרי. שלום. שלום אדוני, שיקח את התיק. תודה, טוב להיות בבית. איך הייתה הטיסה שלך? לא טובה, לא רעה. עצור מפריז, הגיע? כן אדוני. כן, אני לא חושבת. רגע. זהו זה? תמיד רציתי ללמוד על השימוש הקדוש, ואולי אני אהפוך את זה לקהל המטרה. תשאירו, אני אלמד להסתדר. גרייס? כן, אדוני. הודעות. בטח. הנשיא רוצה שתתקשר אליו. אני אחזור אליו מאוחר יותר. עוד מישהו? רוטשילד, גנדי, אובמה, רמי גרינברג שום דבר חשוב. רגע, מר סמית, אלי, שנייה. גברת פה, גברת דבי. הכל מוכן, כמו שאתה רואה. הכל מוכן מראש, מיסטר סמית. כן, מצוין. אני לא אוכל היום, יש לי הרבה עבודה להשלים. יופי. סליחה מיסטר סמית, אנחנו כבר שבוע מתכוננות ומכינות את כל אמרת משהו? כלום. גרייס, אם תוכלו בבקשה להביא את המחברת לחדר שלי מה זה? זאת אני, מר סמית. היית אומרת שתתארח אצלנו השבוע. נכון. שלום, אני. מה שלומך? לילה ראשון, נכון? אני מניח שצריך לעשות משהו מיוחד, אז כל מה שתרצי. כל מה שאני רוצה? כן, כל מה שתרצי. וואו, אז אני אשמח ללכת לקולנוע. אף פעם לא הייתי שם, אבל שמעתי שאתם מדהים. אף פעם? טוב, אני צריך לתקן את הרפוא מיד. גרייס, אני רוצה שתקחי אותה לסרט בקולנוע, ואחר כך אני גלידה 3 כדורים עם כל התוספות, ובסוף טיול בפארק עם כרכרה וסוס. וואו, נשמע מדהים. אתה יכול לבוא איתי? גרייס, תתקשרי לעורך חשבון שיבוא לכאן. תהיינו בקולנוע. בבקשה. יודעת מה? שיבוא לכאן מחר. הערב יש לי דייט, נצא לקולנוע עם ילדה בת 9. 10. גרייס, את באה כמובן. כן, אדוני. שיקרא לי מזינה? אדוני חשברה? להזמין רופא? לא, זה לא משהו כזה, זה משהו שונה, משהו אחר. ארוחת הצהריים שלך, אדוני. כאילו משהו השתנה. תנסה להסביר לי בבקשה. האמת אני גם מרגישה תחושת ריקנות בזמן האחרון. איך אנחנו מרגישות אותו דבר? לא אוכלות, לא שתות. משהו עומד כאן. אין רעש, אין למי להכין הרבה אוכל. כל פעם שאנחנו מכינות, משהו לא רעב. הוא רעב, פשוט לא מרגיש טוב, ולכן הוא לא אוכל את האוכל שאנחנו מכינות. לא, נמאסי לטאטא הכל מתחת לשטיח. אנחנו משקיעות, מכינות הכל לפי העין, באהבה, לכבודך, איזה כיף שיש למי להכין את האוכל בבית הזה. רק לך, אולי תתחתן, תביא ילדים. משהו, אתה לא רעב אף פעם. ילדים? גברת דבי מאוד מאוד רעבה ועייפה. תמיד חשבתי שיהיה לי הכל, שאני אהיה מיליארדר, והרבה משרתים וטיסות לחול, אבל בזמן האחרון אני מרגיש כאילו חסר לי משהו פנימי, משהו שונה. מישהו, יותר נכון, מישהי. אין לי זו שהייתה חסרה לי. אני הולך לומר שאני רוצה לאמץ אותה. מה? איפה היא בכלל?
היא בחדר שלה, כותבת מכתב לחברות שלה מבית היתומים. דרייק, תקרא בבקשה לאני שתבוא לטרקלין. כן, אדוני. אל תהיה לחוץ, אדוני, תשמח מאוד. אני יודע, אני לא צריך להיות לחוץ, אני מודע לזה, אני בכלל לא לחוץ. אני יודעת. קראת לי? כן, אני. בואי, שבי, מה שלומך? שלומי מעולה. ואתה, אדוני? מצוין, ואת... רגע, אני יכול לנהל איתך שיחה מלב אל לב? אתה שולח אותי חזרה לבית היתומים? לא, ממש לא. אני יכול ממש ליצור אותך שיחה מגבר לגבר, מגבר לאישה. לאישה? לילדה. בטח. את יודעת, אני, כשהייתי בגילך, הייתי בערך כמוך. הייתי עד גיל 10 הייתי יתום, באתי ממשפחה ענייה, אבל אז אני הבטחתי לעצמי שלא משנה מה, אני עשיר. עשיר מאוד. עד גיל 23 עשיתי את המיליון הראשון שלי. 10 שנים אחר כך עשיתי 100 מיליון. אבל לאחרונה הבנתי משהו. לא משנה כמה כסף יש לך, וכמה עושר וכמה כבוד, בסוף הוא לא שווה כלום אם אין לך מי לחלוק אותו. אלי, את מבינה למה אני מתכוון? בטח. יופי. בערך. בערך? טוב, אז אני חושבת שלא. אני רוצה שתקחי את זה, זה בשבילך. וואו, תודה מרסמית, תודה רבה. וואו. אני שמתי לב שהטילון שלך ישן ושבור, והחלטתי לא משנה לא אקנה לך אחד חדש. תראי, הוא מכסף טהור. תודה מרסמית, תודה רבה רבה. בואי, תני לענוד לך אותו. לא. מרסמית, הטילון ממש יפה, אבל אם לא אכפת לך, אני מעדיפה להישאר עם שלי. כן אכפת לי, הטילון הזה ישן ושבור, בדש הקדשה אפילו לא קראת. תראי, לאני באהבה מאבא סמית. מרסמית, הטילון ממש יפה, אבל אני מעדיפה להישאר עם שלי, כי כשהורים שלי השאירו אותי בבית היתומים, הם השאירו פתק שאומר שהם אוהבים אותי ושהם יחזרו ברגע שהם יוכלו. הם השאירו לי את החצי טליון הזה, כדי שכשהם יחזרו, אני אדע שזה הם. מרסמית, אני לא רוצה לפגוע בך, אבל אני חולמת על ההורים שלי מאז שאני זוכרת את עצמי, ואני חייבת למצוא אותם. אני אעזור לך למצוא אותם. גרייס? כן, אדוני. אני רוצה שתתקשרי לבנק ותבקשי ממנה $50,000 במזומן. $50,000? כן, אנחנו נעשה חיפוש לחוב ונפיק בטלוויזיה הודעה שמי שזה קוראים של אני יזכה $50,000 במזומן. אל תדאגי, אני. אם יש מישהו שיכול למצוא את ההורים שלך, זה מר סמית. תודה מר סמית, אני אוהבת אותך. והנה הודעה מפי עוזרו של מר סמית. אדם שימצא את ההורים של אני, היתומה שמר סמית אירח בשבוע האחרון, יזכה בפרס כספי בשווי $50,000. היי רסטר, מה נשמע? יש לי רעיון שיהפוך אותנו לעשירים. תקשיבו טוב ילדות רעות שלי, אמא צריכה לצאת לכמה שעות ואני מצפה מכם שתתנהגו כמו שצריך. כן, מיס הניגן. ומה אומרים? אנחנו אוהבות אותך, מיס הניגן. יופי. מה נעשה? אנחנו חייבות ללכת להודיע לבנות. תקשיבו, אני שמעתי מה הם אמרו והם הולכים לעשות משהו רע לעני. מי? הם! מי זה הם? מיס הניגן, אח שלה ואשתו. טסי, זה שוב פעם אחד מהסרטים שאת מדמיינת? לא, אני אומרת לכם, הפעם באמת, הם הולכים לעשות משהו רע לעני. אוי, לא. אין סיכוי בחיים שנצליח למצוא את הבית שלו. אנחנו חייבות. אפשר אולי לקחת את הרכבת התחתית. אני לא הולכת לשום מקום בקור הזה, ובכלל, אנחנו לא יודעות איפה הוא גר ואיך קוראים לו. אנחנו כן, הם כתבו לנו במכתב, קוראים לו אוליבר סמית. נכון, וכתוב שם גם איפה הוא גר. טוב, יאללה, חייבים למהר, צריך לצאת עכשיו. אתם זוכרים כל מה שסיכמנו, כן? כן, אחותי, את יכולה לסמוך עלינו. המדרגות, המכתב, התעודת לידה המזויפת. הטיליון סתומה, לא הבאת לנו את הטיליון.
ברור, כישלונות, רק בדקתי אתכם. יאללה, שברו רגל, ואל תצאו בלי הילדה. מועמד 47, בבקשה. אני, את שומעת את קולי? זה קולי שלך. אוי יני, איך אהבנו בערב להקריא לך סיפור לילה ישן. איך אהבת את סיפור הפרברים, מתוקה שלי. נקסט. אנחנו כל כך מצטערים, עשינו טעות. אוי, הבושה, למדתי על בשרי, בשר אבי. מועמד 81, בבקשה. אנחנו נקנה לך כל מה שתרצי, אני. משחקים, ממתקים, הכל. אנחנו נקנה לך אופניים. בטח בבית היתומים שם לא מביאים לך אופניים. אני אכין לך את מרק האפונה שאת כל כך אוהבת. אוי, מרק האפונה. מיס גרייס, אני חושב שלא שמענו ממר סמית ומיס אני. ג'וי, תסתכל על כל השאלונים האלה. אתה מבין שדיברתי עם 619 נשים שטענו שהם האימהות של אני, ו-617 גברים שטענו שהם האבות שלה? ביחד זה יוצא... 1236. וכולם היו שקרנים, ג'וי. מי מאמין שיש כל כך הרבה אנשים לא ישרים? גרייס, חזרנו. מצאתם את ההורים שלי? אני מצטערת מתוקה, הם באו והלכו. כולם היו שקרנים ורמאים, הם רק רצו את הפרס. אתם בטוחים? כן אדוני, אף אחד מהם לא ידע על הטיליון, אני מצטער. אוף, הייתי בטוחה שמישהו מהם יהיה אבא ואמא שלי. אל תדאגי אני, אנחנו לא נרים ידיים. גרייס, אני רוצה שתתקשרי לראש העיר, לראש המחוז, ואפילו לנשיא אם צריך. אנחנו נמצא את ההורים של אני. כן אדוני, אני מיד מטפלת בזה. זה בסדר, עשית כל מה שאתה יכול. לפעמים אני מרגישה שהנה, דברים עומדים להשתפר. סוף סוף יצאתי מבית היתומות. יש לי חדר משלי עם אנשים שדואגים לי, והחלום למצוא את ההורים שלי קרוב יותר מאי פעם להתגשם. אבל הנה שוב, משהו משתבש וכמעט גורם לי לאבד את התקווה. אבל אז אני מזכירה לעצמי שבטוח יש מטרה לכל זה, ויש מישהו מלמעלה שמכוון את הכל. ואז אני נזכרת מחר תזרח השמש, בוא נתרב על דולר שהשמש שוב תזרח. מחר שקח ללמש, שום דמעה כבר לא תרטיב השמש, ונשמח גם ביום הכי קר, כשמר ורע לי, אתעודד ועשיר בלב נרגש. כל דלת תזרי מבט אשמע תחילת בלי חשש. השמש תאיר לי, השמש תזכיר לי, תמיד יש מחר חדש. השמש תאיר לי, השמש תזכיר לי, תמיד יש מחר. זה נפלא. מה נפלא? זה נס, זה ממש נס, הם נמצאו. מה? ההורים של אני. ההורים שלי? כן, הם תכף ייכנסו פנימה. את בטוחה? כן, הם ידעו על הטיליון. בואי אני, בואי נסדר אותך קצת. ראש המשני זה דבר מאוד חשוב. שלום, אני רלף מאג' וזו אשתי שירלי מאג'. אנחנו משפחת מאג', המאג'ים. אני מאג'? אנחנו מצטערים מותק שלנו. היינו חולים, עניים, מרוששים, מסכנים. כמעט ולא היינו, ואז, אתה מבין, מישהו הציע לנו עבודה בקנדה. אבל לא יכולנו לקחת איתנו תינוקת. תבינו, מר מאג' נכון? ראינו כמות די גדולה של אנשים היום שהגיעו וטענו שהם ההורים של אני. הוכחה הוא רוצה. הוכחה שאנחנו מי שאנחנו טוענים. אין בעיה, קבל הוכחה. הנה בוא נקרא. זו תעודת הזהות שלי, וזו תעודת הזהות של שירלי אשתי, והנה אפילו תעודת הלידה של אני, המתוקה שלנו. תינוקת ממין נקבה, העונה על השם אן אליזבת מאג', ב-28 לאוקטובר 1922. ה-28 באוקטובר? זה באמת היום הולדת שלי.
הצלחנו! כמה תכשיטים אני הולכת לקנות לעצמי? רק אם מוכרים אותם בלאס וגאס! אמא? לא אמא, לא אבא, לילי ורוסטר לרשותך. אבל כנראה שצחקתם את המשחק טוב מדי. הניגן? כן, גם אני התגעגעתי עלייך מתוקה. את צ'ק אצלכם? ברור, זה אצלה. תביא לי לראות שאני אאמין. על גופתי המתה, את פשוט רוצה את כל הכסף לעצמך. תביא לי את זה, זה הרעיון שלי. אפילו אישה נורמלית לא מצאת לך. שתיקי כבר. אלוקים אדירים! זה החברות של אני בבית היתומים. תקשיבי, אנחנו לא משהו קרה? זו אני. מה קרה לאני? ההורים שלה רגע לקחו אותה. הם לא באמת ההורים שלה, הם סתם מתחזים. הם אנשים רעים, רעים מאוד. חברים של מיס הניגן, הם בטח ברכב שלה. אנחנו חייבים למצוא אותם. הם בטח לא הצליחו להתרחק, אני מתקשרה למשטרה. הלו, משטרה? זה אוליבר סמית. אני רוצה לדווח עליך שחטף ילדה, אני מבקש לאתר אותו במיידי. כן, עכשיו הם בדיוק יצאו לפני 20 דקות דרך מהבית הממשלתי שלי. מרסמית, תשלח אתכם לכלא! תפוס אותה גם אם זה הדבר האחרון שלי! אני לא מאמינה, הוא הולך להרוג אותה! איפה הצ'ק? איפה הצ'ק? תביא לי כבר את הצ'ק! איפה הצ'ק? איפה הצ'ק? מילה שתגיד, תשמעת בחריה בבית משפט! אני לא יודע מה הייתי עושה אם היה קורה לך משהו. הכל בסדר עכשיו. מרסמית, אל דאגה. אני אסדר את זה שהם ישבו בכלא. טוב מאוד, היא אחרת לכל זה. תעצרו! אני כבר לא צריכה לדאוג בקשר אליה. אתה לא מבין? היא זאת שהצילה אותי! רגע, הנה, היית רוצה שישחררו אותה. אני, זה בעייתי. אין לה אישור הורים. גרייס, אבא, אני כל כך פחדתי. היא קראה לי אבא? היא קראה לך אבא. שוטרת, את יכולה לשחרר אותה, אנחנו לא נגיש נגד תלונה. מרסמית, אתה מקסים. זה לא בגללך, זה בשבילנו. תעצרו אותו ותמצאו את אשתו. אני, את קראת לי אבא? כן. אולי אין לי אבא ואמא אמיתיים מההתחלה, אבל אתה הכי אבא שלי בעולם. אבא! אני אבא! ואמא. אמא? כן. אולי לא חייבים גם אבא וגם אמא, אבל אני חושבת שהייתי רוצה את שניכם. תראי, אני זה לא שמרסמית הציעה כן, אני לא הייתי רוצה לכפות על גרייס. אני אוהבת את שניכם. גרייס, במשך 5 שנים עבדנו ביחד, ותמיד הרגשתי שהקשר שלנו מעבר, אבל לא ידעתי אם את מעוניינת. אבל כשראיתי את האהבה שאת מחלקת לאני, אני הבנתי שאני רוצה שאת תהיי האישה שתחלוק איתי את חיי. האם תהיי לי לאישה? אני לא יודעת מה לומר. כן? כן! עמית, קומי, עוד בת שהוא מתחתן בחצר. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, תודה קודשי בישראל. זהו צליל שמחבר את הנשמה.
שכבה אחת לבד התחלנו, זיינוקיות ללא מזגן, הכל היה לי גם סנפלינג מהגג עשינו, ואז סוג בית הגיעו, מאז התחילה בלגן, תכף הכל ייגמר, תכף מפה נשתחרר, מקווה שתהיה לי גם בגרות, שמינית השפעה, 6 שנים של חוויות, צחוקים דרמות ושטויות, לא תהיה עוד שכבה כזאת, שמינית השפעה. גנבתי מבחנים בדרך, עצבנתי גם הפלתי פה כמה שלטים, צילמנו גם קליפים ביחד, ולא לשכוח עברתי מקום בתפילות, תכף הכל ייגמר, תכף מפה נשתחרר, מה נעשה עכשיו בלי אמנות, שמינית השפעה, 6 שנים של חוויות, צחוקים דרמות ושטויות, לא תהיה עוד שכבה כזאת, שמינית השפעה, 6 שנים של חרישות, גם מבחם לחוצות, כל תלונה תזכיר לי אותך, שמינית השפעה. רציתי להירשם מקום מדהים למקום אחר, להכיר גם אנשים במקומות אחרים, ואף אחד לא הסכים, לא לא, אף אחד לא הפריד, לא לא, אף אחד כבר לא יפריד בינינו, שמינית השפעה, 6 שנים של חוויות, צחוקים דרמות ושטויות, לא תהיה עוד שכבה כזאת, שמינית השפעה, חוויה שלא נגמרת, כל הסיפור הפך מסגרת, כל ייבוש יזכיר לי אותך, שמינית השפעה, ולב, יחד תמיד נישאר, כן, כן, ואני זוכרת איך נכנסנו לכאן, ושיגענו את כולם, ואני גם אני רוצה, מחכה בטירוף, שמינית השפעה, 6 שנים של חוויות, צחוקים דרמות ושטויות, לא תהיה עוד שכבה כזאת, שמינית השפעה, 6 שנים כמעט סיימנו, זאת ההפטרה שלנו, לא תהיה עוד הפטרה כזאת, שמינית השפעה. שמינית השפעה, 6 שנים של חוויות, צחוקים דרמות ושטויות, לא תהיה עוד שכבה כזאת, שמינית השפעה. גנבתי מבחנים בדרך, עצבנתי גם הפלתי פה כמה שלטים, צילמנו גם קליפים ביחד, ולא לשכוח עברתי מקום בתפילות, תכף הכל ייגמר, תכף מפה
גם אם בחם לחוצות